אילת, כל יפייה וכל הדרה. גובה כרגע 6, קודם הייתי בגובה 9. זו הנקודה הדרומית שבה אפשר לי הבקר להגיע. אבל אפשר לראות את ים סוף. ים אילת, סליחה. אני מחפש פה יותר מכך כדי להתחיל לחזור צפונה. הענן הזה ייקח אותי קרוב לעיר אילת. ערב פלישה לאילת, בכל מקרה 8.3 נדרש. זה פנטסטי. אבל אנחנו לא נוחתים באילת, חוזרים צפונה לעין יהב, שמרחק 111 קילומטר, כרגע... מייק רומיו. מוכן לראות שאתה צפונג לביטה אילת, נתנסתי כך חוזר צפונה. אוקיי, אני אוסף כאן גובה ועוד רגע חוזר צפונה. לא קיבלתי? קיבלתי עוד רגע חוזר צפונה, אוסף פה גובה עוד רגע. טוב, אני מעדיף שאני עושה את זה בימנית, כי בשמאלית זה כבר חוג לפוסטו של הג'ודסק.